איחוד רשויות זה רעיון שחוזר ועולה בכל פעם שדנים בחוסר הצדק החלוקתי, וכרעיון מבריק, לפיו כאשר יאחדו רשויות, העלויות ירדו והחיסכון לציבור יהיה גדול. האם הדבר הזה נכון מחקרית? רק מיקרופון בבקשה, כן. טוב, הוא נכון מחקרית, אבל בתנאים מסוימים. הוא נכון מחקרית כשמדובר ביישובים קטנים. כשמדובר ביישוב כמו מעלה אפרים, למרות שפעם אמרתי את זה, ובמקרה ראש המועצה היה בפאנל והוא קפץ, זה נכון במקרים כמו של יסוד המעלה. אני עצמי הייתי מעורב למשל בייחוד של המועצה המקומית עתלית עם המועצה האזורית חוף הכרמל. אני זוכר לפני הישיבה בא ראש המועצה ואמר לנו, היישוב שלנו על הפנים, לא משלמים משכורות, לא מפנים אשפה, תאחדו אותנו עם חוף הכרמל, אם מועצה מסודרת יעשינו רק טוב. אחר כך התחיל הדיון הפורמלי, נשא נאום חוצב להבות על הזהות ההיסטורית, על הפוטנציאל, זאת אומרת שמדובר, אבל מה שדובר, לא לתייג את זה, לא תמיד זה נכשל כמו שמנסים לתייג, זה דבר שבנסיבות מסוימות הוא מוצדק, הוא יכול לחסוך כסף כשמדובר ברשויות קטנות. כשמדובר בייחוד של ערים גדולות, למשל תל אביב ובת ים, זה מה שמעניין פה את רוב האנשים, אם עושים דבר כזה, זה לא בשביל לחסוך כסף. ייחוד של תל אביב עם בת ים יעלה כסף ויעלה לא מעט כסף. למה? מכיוון שייחוד, מדובר פה בייחוד של שני ארגונים גדולים. זה מהלך קשה וסבוך לביצוע. זה עולה לא מעט כסף. עשו את זה לא מזמן, ב-1998 בטורונטו. זה עולה, יש ההוצאות של המהלך, הם מאוד, גם ברשויות קטנות, בשנים הראשונות זה עולה. צריך להוציא לפנסיה מוקדמת, צריך לדאוג מה עושים עם הרב, מה עושים עם זה, מה עושים עם ההוא, מה עושים עם כל מיני הסכמים כפולים. בהתחלה זה עולה הרבה כסף. אבל גם לטווח הארוך, איחוד בין תל אביב לבת ים, אין כאן יתרונות לגודל. היתרונות לגודל בישראל, מבחינה מוניציפלית, הם די מתמצים ב-10,000 נפש נאמר, יש כאלה אפילו אומרים 7,000, אפשר למשוך הלאה ל-30,000 נפש, אבל גם איחוד של עיר כמו גבעתיים או נס ציונה, אין בזה שום חיסכון כלכלי, זה לא אומר שזה פסול, אבל אם מאחדים זה מסיבות אחרות ולא מסיבות של יעילות כלכלית. אז אני רוצה לפנות אליך אופיר פז פינס, אתה נכנסת למשרד הפנים אחרי שהשר הקודם, קודמך בתפקיד אברהם פורז, ניסה לאחד מושבים, יישובים באזור ים המלח, והמדינה שילמה עשרות מיליונים, נכון? זה היה באזור ים המלח או שאני טועה? לא, את מערבבת. אני מערבבת, אז בוא תעשה לי סדר. א', זה היה מזמן, 2004, אני לא יודעת כמה היית. כן, בקושי נולדתי, נגיד. משהו כזה. כן. אבל אברהם פורז הלך, היה שר פנים פעם בישראל שקראו לו אברהם פורז, והיה שר אוצר באותה תקופה שפעם שקראו לו בנימין נתניהו. אחד נשאר, אחד הלך. והם החליטו, הם היו ככה יושבים ביחד, והיו ככה, היה להם חזון, והם החליטו שהם רוצים לאחד כמה שיותר רשויות במדינת ישראל. ואז הם החליטו שהם מאחדים חצי מדינה, לא ים המלח יקירתי, חצי מדינה הם רצו לאחד. האיחוד של עתלית וחוף הכרמל, שפרופסור רזין מדבר עליו, הוא היה אחד מתוך רשימה אדירה שהם הביאו לכנסת, אני אז ישבתי בכנסת, עשיתי במאמץ גדול, הייתי אז יושב ראש האופוזיציה נדמה לי, לא, יושב ראש האופוזיציה בוודאי אותי. הייתי משהו, לא משנה, אני כבר לא זוכר מה היה. זה היה מזמן, 2004. זה היה מזמן, לגמרי. בקיצור, בכוחות, בשותפים, הצלחנו לקצץ מהרשימה לפחות מחצית מהרשויות שהם רצו לאחד, אבל עדיין נשארה רשימה גדולה. גם בתקח, חצי מדינה הם רצו לאחד. ומה יצא מזה? או, לא הרבה. לא יצא מזה הרבה, ייחדו בסוף כמה רשויות, למשל את מודיעין, עם מכבים רעות, אגב נשארנו עם שלושה רבנים ראשיים, עד שהרב הראשי של מודיעין יהיה הרב הראשי לישראל, הרב לאו, אבל שלושה רבנים, למה? אמר פרופסור רזין, קשה, בסוף צריך לפטר את הרב, לפטר, יש שני מנכלים, יש שמונה סמנכלים, יש מנגנונים כפולים, קיצור זה לא פשוט לטפל בדברים האלה, אז היה איחוד של מודיעין מכבים רעות, היה איחוד של עתלית חוף כרמל, היה איחוד של בקה גרבייה ג'ת, היה איחוד של עוספיה ודליה תל כרמל. אגב, את שתי האחרונות אני פירקתי. את שני האיחודים פירקתי, כשהייתי, לא כשר. אז מה, בפרקטיקה זה לא רעיון טוב? זה מה שאתה מנסה לומר? יפה, אז בואי נגיד את השורה התחתונה.
בשורה התחתונה, איחוד רשויות זה מכשיר חשוב, שחשוב שיהיה בידיו של שר הפנים או של מקבל החלטות, אבל הוא רק צריך להיות מכשיר אחד מיני כמה, והוא לא תמיד מתאים, והוא לא תמיד נותן תשובה חיובית. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שאיחוד של שתי רשויות יעשה אחד ועוד אחד שווה שלוש, למשל כמו האיחוד בין יצחק הרצוג לציפי לבני, אתם מסכימים איתי שאחד ועוד אחד במקרה הזה יצא שלוש, סלחו לי שאני קצת גולש, אחד ועוד אחד יצא שלוש, עכשיו זה שתיים וחצי, אז רוב, לא, התחיל שלוש, נהיה שתיים וחצי, איחוד של שתי רשויות צריך לצאת שלוש, זו השאיפה, זאת אומרת שזה יעשה דבר טוב לשתי הרשויות, אלא מה? בפועל זה לא תמיד המצב, ומהניסיון שלי, הנוסחה, פרופסור עזין, אני אשמח לשמוע את דעתך על הניסיון שלי, הנוסחה הנכונה לאיחוד רשויות בישראל, זה לקחת רשות מקומית אחת גדולה וטובה, ולאחד לתוכה או לאחד איתה רשות מקומית יותר קטנה וגרועה. אז הסיכוי שהתוצאה תהיה מוצלחת. אבל כרגע דיבר ראש עיריית בת ים בדיוק על העניין הזה, אם אני לא טועה, אם אני לא מייחס לך דברים שלא אמרת, אבל בכל אופן, לקחת את הנכשלים האלה ולהכניס אותם אל התל אביבים, אנחנו ראינו שבתל אביב, דרום תל אביב, עדיין לא מצליחה להיכנס לא רוצה לתוך לי... תל אביב, אתה יודע, אז מה יקרה עם בת ים או עם... נכון, בת ים, אני לא רוצה להיכנס לאיחוד של בת ים תל אביב, זה סיפור גדול מאוד, אני מוכן להגיד על המילה, אבל לא בהקשר של... כרגע אני רוצה להגיד את הנוסחה שאני, שאני חושב שהיא מניסיוני מצליחה. רגע, רק שנייה, אנחנו רוצים לקדם את פניו של שי בעבד? אני אומרת נכון, בעבד? אוקיי, בעבד מכולנו, שיצטרף אלינו, כן, סליחה. משפט אחרון. אם אתה לוקח רשות קטנה חזקה, כמו למשל שאיחדנו את ג'ת ואת באקה אל גרבייה, באקה אל גרבייה היא מאוד מאוד גדולה וחלשה, ג'ת הייתה אחד היישובים הערבים הכי מוצלחים שיש, אבל היא קטנה, מה שקרה באיחוד, שבאקה אל גרבייה הרסה את ג'ת, זה מה שקרה, כי בעצם שהרשות הגדולה היא חלשה, והרשות הקטנה היא חזקה, בדרך כלל התוצאה היא לא טובה, זה גם מה שקרה בנוספיה לדליית אל כרמל, דלת הקרמל הייתה יותר גדולה, אבל יותר חלשה מבחינה סוציו-אקונומית. אוספיה הייתה יותר קטנה, אבל יותר חזקה מבחינה סוציו-אקונומית. התוצאה של האיחוד זה שאוספיה פשוט נחלשה. דלת הקרמל לא התפתחה, ואוספיה נחלשה, ובסופו של יום, לאחר שהשקענו מאות מיליונים, נאלצנו לפרק את האיחוד, כי בסופו של יום לא היו תוצאות חיוביות, האיחוד לא נשא פרי. זאת אומרת, לכן אני מציע לכל שרי הפנים, גם הבאים, כולל בנושא תל אביב בת ים. סוף מעשה במחשבה תחילה. איחוד של תל אביב ובת ים הוא דבר מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מורכב, עם השלכות אסטרטגיות על בת ים ועל תל אביב. אני לא אומר, אני לא מכיר את הפרטים, אני לא בקיא בפרטים, אבל אין ספק שצריך לבחון גם כלים אחרים לבת ים. אני מכיר את בת ים היטב כשר פנים. שלומי לחיאני היה אצלי בלשכה, לעתים קרובות, ואגב הוא ילך קסם על הפקידים ועל הנבחרים, והוא הצליח להוציא הרבה מאוד משאבים לעיר בת ים, לקבל הרבה מאוד כסף לבת ים. בבת ים יש בעיה כרונית של עיר קטנה מאוד, שקשה לה מאוד להתקיים על הבסיס שלה, של ההוצאות שלה מול האוכלוסייה, היכולות שלה לייצר הכנסות עצמיות מוגבלות באופן יחסי לערים אחרות בסביבה, כמו תל אביב, כמו חולון, כמו ראשון וכדומה, הדברים האלה ידועים. השאלה אם הפתרון האידיאלי לבת ים הוא איחוד רשויות או חלוקת הכנסות. זו שאלה מאוד מאוד גדולה, ואני הייתי מציע לוועדה הממונה לבחון היטב את הסוגיה. היו כבר כל כך הרבה ועדות, נכון? את גם ישבת בוועדות, בואי קחי בבקשה את המיקרופון. דוקטור שחורי, הרבה ועדות, וועדות על ועדות ועל ועדות, וכולם אומרות פחות או יותר אותו דבר, וכהרגלה של מדינת ישראל, בכל פעם שרוצים לסתום את מישהו את הפה, מקימים ועדה, ואחר כך... אלוהים גדול. לא, מחפשים אותה, הלאה, כן. אחרי עוד מעט תבוא עוד אחת, ועוד אחר, כן. אז בואי תגידי לי מה דעתך בנושא. האם את חושבת שאיחוד רשויות הוא... הפתרון, או שמה הפתרון תמון במקום אחר, כפי שאת חושבת? תראה, אני אתחיל... רק תקרבי, בבקשה. אני אתחיל מ... תקרבי את המיקרופון פשוט, כי לא שומעים אותך, כן. עדיין לא שומעים? אוקיי. אני אתחיל מכך שאני חושבת שהמילת הקסם, איחוד רשויות,
משתמשים בה בקלות בלתי נסבלת, ומאחר ואני גם הייתי יושב ראש של ועדת איחוד רשויות, אז אני יכולה לבוא ולומר שהקושי לנסות לאחד רשויות הוא קושי עצום. ואנחנו ישבנו בתרגיל שלכם, שיושבתם, אירן ואני, יושבתם מאחורינו הרבה לוביסטים, ובסוף מכל האיחוד הענק הזה באמת יצאו כל אלה שלא יכלו לשמש, לא יכלו לשלם ללוביסטים. שלא הייתה חשיבה מי כן צריך לאחד או מי לא צריך לאחד. מה שקרה שם בפועל, מה שקרה בפועל היה שבאמת אותן רשויות שלא היו להם לוביסטים פשוט אוחדו, והרשויות שהיו להם לוביסטים טובים לא אוחדו. מה שנקרא מניסיון אישי. ועכשיו אני אגיע למה כן צריך לעשות. כן צריך לנהל אחרת את מדינת ישראל. צריך לנהל טוב. אחרת... כן, לא, זה יפה. טוב, זה לא התכוונתי להיסחף כן. עד כדי כך, לא. זה נשמע רע, אבל לא התכוונתי. כן, צריך לנהל אחרת את מדינת ישראל מבחינה מוניציפלית. צריך לנהל גם את אזור המרכז אחרת. צריך, אין ספק שצריך לנסות להתחיל ולדבר בצורה רצינית על נושא של ניהול מטרופולינים, אבל הקלות הבלתי נסבלת של הפתרון של איחוד רשויות הוא לא, פשוט לא נכון, הוא לא אחרי חשיבה מעמיקה, הוא לא אחרי שיקול דעת, הוא לא אחרי חשיבה על מה התוצאות, והדבר החמור במיוחד זה שאם יושב נציג האוצר ומסביר שבעצם צריך להיפטר מכל מיני רשויות או כל מיני תושבים שמעיקים על הרשויות, אז כנראה שאיחוד רשויות נתפס היום כמין מנגנון, לא כדי לייעל את המשילות ולא כדי לייעל את השלטון, שזה דבר שצריך לעשות אותו, כי מטרופולין צריך להתנהל אחרת, מועצות אזוריות וערי הביניים צריכות להתנהל אחרת, אבל בוודאי לא לבוא ולומר, צריך לבטל ישות אחת באופן מאוד דרמטי ולחבר אותה לישות שנייה, שאני לא רוצה להסתכסך עם תל אביב, אם אני לא יודע אם קיימים פה, אבל אני לא כל כך בטוחה שתל אביב היא עיר יעילה. תל אביב היא מאוד עשירה, אז היא יכולה לעשות כל מה שהיא רוצה, ומדינת ישראל גם מאוד מעשירה אותה. כי בתל אביב מרוכזים, כל מוסדות המדינה מקבלים את הארנונה בתל אביב, לא, הרבה מיזמים בתל אביב בכלל לא תל אביב השקיע בהם, ולא, הם לא תוצר של הצלחה של תל אביב, או יכולת של תל אביב לפתח. הם בסך הכל תוצר של... מדינת ישראל מקמה אותם. כן, אז השאלה אבירמה, אם את חושבת שצריך לקחת מוסדות ממשלתיים נגיד, ולא לגרום לתושב בת ים שרוצה להוציא תעודת זהות ואו לחדש את דרכונו לנסוע תל אביבה, אלא להעביר חלק מהמוסדות הממשלתיים לכאן, לבת ים, למקומות אחרים. מצד שני, אנחנו אומרים, טוב, יש לכל אחת, לכל מדינה יש בירה, יש מרכזים שבהם מרוכזים משרדי הממשלה, ומה אתם רוצים בכלל? קודם כל אפשר גם וגם. זאת אומרת, אני מזכירה דרך אגב שתל אביב היא לא הבירה, אבל היא בהחלט הבירה הכלכלית. בירה עסקית, כן. היא לב העסקים של מדינת ישראל, אי אפשר בכלל להתכחש לזה, באמת בכל, בכל ארץ יש דבר כזה. ואני גם רוצה להגיד שבכלל בשנים האחרונות, לא רק בישראל התאהבו, בשיטה המזויפת הזאת של בואו נאחד רשויות ונחסוך כסף, ואז מסתבר שגם לא מצליחים, וצרפת עכשיו החליטו לעשות את הדבר הזה וכן הלאה, אבל יש, וזה נילי שבצניעותה לא אמרה שבין היתר באמת היא אחראית לחוברת הזאת שאנחנו מדברים עליה עכשיו, של צוות המומחים שלנו, של המרכז לעירוניות, שבחן את העניין מול ועדת וקנין, ואנחנו הופענו מול ועדת וקנין, ודי נדהמנו לראות שהיו שם שני דברים משונים מאוד. אחד זה הגישה של תל אביב, שכאילו אמרה, אני עושה טובה למדינת ישראל, שאני לוקחת את העניים המסכנים והנכשלים האלה אלינו, לתל אביב, אנחנו נעשה לכם טובה, אנחנו בכלל וולונטרים ונדיבים. והדבר השני זה נציג האוצר, שנילי הציטטה אותו קודם, שבעצם אמר אחד הדברים שאותי זעזעו, שאמר, טוב, אני מבין שמקום כמו דימונה לא יכול להתקיים, אבל את בת ים, 2 מטר מתל אביב, איך זה יכול להיות? ואני חושבת שהשורש של הבעיה ליד הוא זה שמזמן מדינת ישראל מסתכלת על השלטון המקומי, על הערים, כאילו הם ביזנס בכלל. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על ערים עם בני אדם.
אנחנו לא מדברים על עיר כמו בת ים, שיש לה מאפיינים קטנה, גדולה, כן מצליחה כלכלית. את יודעת, את מפתיעה אותי, כי אני חושבת שבהרבה מובנים הערים, הרשויות המקומיות הן סרח עודף. זאת אומרת שהשלטון המרכזי משתדל להתנער מהם עד כמה שניתן, ולתת להם לנהל את ענייניהן שם מרחוק, ולא להיות בכלל קשור אליהם. מי שביזנס מוצלח ישרוד, מי שלא ביזנס מוצלח, אין לו בכלל זכות קיום, ולכן, אם הוכח על הנייר, באקסל, כמו שרועי אמר קודם, באקסל יוצא שבת ים לא מסתדרת עם התקציב שלה, נמחק אותה. איך נמחק אותה? נוסיף אותה בתור דרום של הדרום של הדרום של תל אביב. עכשיו נילי אמרה שוב בצורה זהירה בעניין היעילות של תל אביב, לנו יש מדדים ואנחנו מראים אותם כאן, שתל אביב מתנהלת בצורה הכי פחות יעילה במדינת ישראל, כולל כפל וכפל ושימוש של מנועים. מישהו מבקר אותה? יש לה מבקר עירייה וחולדאי כל פעם עונה לו. אבל לא צריך, כי השירה זה כמו ביזנס, זה כמו הבנקים שנותנים בונוס אדיר. סליחה, זה לא כמו ביזנס, לא, לא, אני כאן עוצרת אותך כמי שקצת בענייני ביזנס, בביזנס אמיתי לא ייתנו לך להיות באופן לא יעיל, כי אחרת יעיפו בחברה. סליחה, בנק מזרחי טפחות נתנו יפה מאוד לכל, וכל הבנקים בישראל נותנים בונוסים. אנחנו לא מדברים על בנקים ועל חברות כאלה, אנחנו מדברים על חברה עסקית שמכבדת את עצמה. אם את לא תהיה יעילה, אז לא תהיה מנכ"ל. זה לוקח המון זמן עד שידעו שאני לא יעילה, אני בינתיים כבר במנכ"לות הבאה, ויש לי יושב ראש שמאשר לי את המשכורת האדירה הבאה, והוא יהיה המנכ"ל הבא כשאני אהיה. אבל בסדר, אוקיי, נגיד. זאת השיטה. בשיטה הזאת מתייחסים לשלטון המקומי בישראל. בשיטה הזאת מתייחסים לעיר. עיר היא לא סך כל תושביה, התרבות שלה, החברה שלה, היכולות שלה והפוטנציאל שלה. עיר היא, אם היא ביזנס כושל בעיני אגף התקציבים באוצר, אז היא לא, אין לה זכות קיום ושתלך הביתה. אם יש לה ראש עיר מקסים, זה אולי קצת יעזור. אם לא, לא. כן. אני רוצה לעשות שנייה פולו על זה. אם כבר ביזנס, אתם מכירים היום את המושג של עסקים חברתיים? הייתי מסתכל קצת על עירייה כעל עסק חברתי, על עסק שהוא לא למטרות רווח, אלא על עסק שאמור לייצר... אבל גם עסקים, לא, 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 זה לא מדויק, כי היום גם עסקים חברתיים, לא, גם עסקים חברתיים צריכים להיות כפופים למדדים, זה לא שאתה אומר... נכון, אני בעד מדדים, גם עיר צריכה, יש פה ראש עירייה שבת ים, הוא לא רוצה מדדים, בוודאי שהוא רוצה מדדים. חבר'ה, עיר זה לא אנטי ביזנס, גם עיר צריך לנהל על פי מדדים. הבעיה היא במשפט... הבעיה היא התנערותה של המדינה, מה שאת אמרת קודם. הרי לא משנה אם את רוצה לנהל את זה יותר בצורה עסקית או פחות בצורה עסקית. הרעיון המרכזי הוא שהמדינה, ואת זה אמר נציג האוצר בפירוש, הוא אמר לנו בוועדת וקנין, יש דברים שהמדינה לא יכולה לטפל, שאלתי אותו מה, אומר למשל, בעיית מאגרי העבודה, זה בעיה של תל אביב. אבירם, למה לא נלך לעניין של ביטחון אישי? כאשר ביטחון האישי, נגיד בבת ים, יהיה פחות טוב, ובתל אביב יהיה פחות טוב, אז רון חולדאי יקים משטרה פנימית כזו שתסייר ברחובות, ואולי בבת ים זה לא יקרה. אבל זה כבר קרה. נכון, אני יודעת, אני יודעת. כמובן, לכן אני מציינת את זה. אני רוצה לעבור אליך, ארז, ברשותך. נדמה שכל פעם שאתם באים ומבקשים חלוקה אחרת של המשאבים, אז מוציאים לכם את הגרזן של איחוד רשויות. זאת אומרת, בואו נסתום לכם את הפה, ונגיד לכם אישור, איחוד רשויות, כי גם אתם יודעים וגם הם יודעים שאם הדבר הזה יתקיים, אנחנו יודעים שכרגע שמענו שהבנפיט שאתם תקבלו הוא לא בהכרח יותר גבוה, אבל זה ייקח המון המון זמן. זאת אומרת, עדיף שתשתקו מאשר תבקשו חלוקת משאבים. ניסינו גם, עליתי צעיר, אבל בת ים ניסתה גם לשתוק, זה לא עזר לה. אז שהיא שתקה זה לא עזר לה, ואחרי זה שהיא דיברה זה לא עזר לה, ושהיא לחצה אזכרה, אבל בת ים היא לא הסיפור. אני חושב שהבעיה שלנו היא השפה. אנחנו עדיין קוראים לכל הדבר הזה שלטון מקומי. זה לא שלטון מקומי, זה מערכות שירות מקומיות. למה אני משנה את זה? כי בשלטון צריך לשלוט באנשים. אז כמה שיותר יעיל, יותר טוב. אם עולה יותר זול לשלוט באנשים, ברור שזה כלכלית הרבה יותר טוב. אבל אם אנחנו מדברים על מערכות שצריכות לשרת את האוכלוסייה, ואם בחברה שהיא לא חברה קיומית, איכות החיים נמדדת בכמה תושב יכול להשפיע על תוכן חייו,
על איזה תרבות תהיה, על איך תראה מערכת החינוך, מה היו התכנים, מה היו הדגשים, שזה המהות של, לא רוצה להגיד שלטון מקומי, של המערכות המקומיות, והמטרה שלהם היא להנגיש את הדמוקרטיזציה אל התושבים. לקצר את המרחק בין, שם מי שיושב, אופיר ישב במשרד הפנים, הוא רחוק מהאוכלוסייה. מישהו שנמצא יותר קרוב לאוכלוסייה, יותר קל להגיע לדלת שלו, יותר קל לדבר איתו, יותר קל להגיד לו למה הפח למטה לא מפנים אותו, או מה קורה עם בני הנוער. אם זו התכלית של המערכות המקומיות, אז אני לא אכפת לי כן איחוד או לא איחוד, וזה גם אני אומר להם בכל הוועדות. אתם רוצים לשנות את המבנה של איך תראה ההיררכיה הניהולית הזאת? בשמחה, צריך לבדוק אותה לכל האורך. אין מקום בעולם שחטיבות של, בתל אביב זה כבר 500,000 איש, עוסקים רק בבחירות ישירות, בלי שיש מתווכים יותר מקומיים, ועדי שכונות, פרלמנטים שכונתיים, כל מיני פטנטים שמביאים את המהות של הניהול העירוני, או של הניהול המקומי, אל התושבים. עכשיו, מה יעשו פה? אני הייתי בוועדת וקלין. מדברים איתך כאילו זה לא משנה. מה זה משנה? יהיו 500,000 איש, או יהיו עכשיו 650,000 איש? בוודאי עכשיו, שזה משנה. ברור שזה משנה, ואנחנו בתור מי שמייצגים את התושבים, זה מה שמעניין אותנו. מעניין אותנו האם היכולת של תושב בת ים היום להשפיע על חייו, בכל מהלך שלא תעשה, תישמר אם לא תגדל. ולא רק ברמה של הכסף. הכסף זה צד אחד. וזה המדינה צריכה לדאוג איך מחלקים, אבל כשמנהלים את הדיון, עכשיו אתה יושב באיזה ועדות ומדברים איתך כאילו לא מבינים את המהות, למה הדבר הזה קיים. הדבר הזה לא קיים כדי לקחת כסף ולשחרר כסף. הדבר הזה של שלטון מקומי נועד כדי לעשות דמוקרטיזציה של החיים ולאפשר לאנשים להשפיע על החיים שלהם. כחלק מהאג'נדה של המפלגה שאליה אתה שייך, היא השקעה ביישובים ובתושבים שמעבר לכפר הירוק. אין לכפר, לקו הירוק. כל מה אני אומרת כפר ירוק, קו ירוק. זה בשבילי תל אביב, כפר ירוק זה כבר, כן, זה מעבר, בת ים זה בכלל מעבר לירוק, חול. השאלה שלי, האם הדאגה הכנה הזאת, אני חייבת להגיד, כחלק מאידיאולוגיה, היא אתם יכולים להפנות אותה גם, ותפנו אותה בממשלה הבאה, גם כלפי התושבים שנמצאים ככה, אתה יודע, מזלם בגד בהם, והם נמצאים בתוך הכפר, בתוך הקו הירוק, אני אגיד כפר הירוק עד הסוף, בתוך הקו הירוק, מה יהיה? מה יהיה עם בת ים? מה יהיה עם קריית מלאכי, קריית גת, גבעת שמואל? בוא. טוב, קודם כל, שלום לכולם. אני מהבית היהודי, כמו שמבינים מתוך השאלה שלך, אני מתפלא שעדיין לא שאלו אותנו גם על אחד מיניים, כי תמיד זה, איך שהוא מגיעים לשני הנושאים. חכה, רק התחלת, תתחיל, אני מיד שואלת אותך על אחד מיניים, אנחנו נגיע לזה. זה מעניין לראות איך נגיע מאיחוד רשויות לחד מיניים. מיד, מיד, תסמוך עליי, כן. אני סומך, אבל גם קצת אקשן לקהל אני רוצה, שככה, תאר לעצמי שחלק מהקהל הנושא קצת רחוק. אין פה אף אחד עם חולצה, תכף מישהו יקום. אבל אני רוצה לספר על עצמי, אפרופו השאלה שלך, אני תושב באר שבע, נולדתי בבאר שבע, אני גר עד היום בבאר שבע, הייתי סגן ראש עיריית באר שבע, את רוב עבודתי כסגן שר החינוך השקעתי, בעיקר בפריפריות של מדינת ישראל, וכן רבים מחבריי, כן, גם ביהודה ושומרון, ואיך שאנחנו אומרים, אנחנו לא מתנצלים על זה. והשקעה בחינוך ביהודה ושומרון, ברוך השם, את רוצה? לא רעה, לא רעה. בטח לעומת זו בבת ים. אז בואי נדבר עכשיו על ההשקעה ביהודה ושומרון, או שנדבר על הנושא? מה שתחליטי. זה גם, את כן, אוקיי. אין בעיה, מה שתחליטי. כי היא לא שאלת אף אחד על הנושאים האלה חוץ מאותי. חכה, יש לנו, הם לא פוליטיקאים, מיד אנחנו נבוא לפוליטיקאי הבא. אבל אני רוצה לגוע בעניין הזה. אני רוצה לגוע בעניין הזה, תראי. אני שימשתי בתפקידי הקודם כסגן ראש עיריית באר שבע, חיזקתי תיק הרווחה, הייתי גם חבר מועצה בעירייה. אני יודע היטב מה התפקיד החשוב של רשות מקומית בחיים של האזרח. אי אפשר לוותר על הרשות המקומית בחיים של האזרח. אני לא איש מקצוע כמו רבים שיושבים כאן, אבל אני יודע מה המשמעות של הנציגים ברשות המקומית, של העובדים ברשות המקומית, במתן השירות הישיר מול האזרח, בדאגה הכנה לאזרח, בפיתוח יזמויות ורעיונות בקשר לאזרח, כמו שאמרת, גם כן, גם בדאגה לפח הזבל ולדברים הקטנים וכו' וכו'. והחשיבות
של השלטון המקומי היא מאוד מאוד משמעותית לחיים של אזרחי מדינת ישראל. זה כמובן לצד האחריות של הממשלה על כל מה שקורה במדינה. אחריות הכוללת של ממשלה, של כנסת, על כל מה שקורה במדינה. ואני רוצה לקחת דווקא את הדברים של אופיר ולפתח אותם. אני בשנתיים האלה, בקדנציה הקצרה מדי שהייתה לנו, עם הבחירות המיותרות שאנחנו עושים בעוד שבוע, שנה וחצי הייתי במשרד החינוך, הייתי בביקורים בערך ב-200 רשויות מקומיות. 200 רשויות מקומיות. רובם בתוך הכפר הירוק. יפה. הכפר הירוק. כן. סתם קצת. ואני חייב, הדבר שהכי כאב לי לראות, הכי כאב לי לראות, זה הפערים הבלתי נסבלים בין אוכלוסיות במדינת ישראל. כשאומרים שתי מדינות לשני עמים, זה לאו דווקא בינינו לבין הפלסטינים. תאמיני לי, זה בחלק מהיישובים בדרום ובצפון, לעומת רמת גן ותל אביב ומקומות אחרים, שפערים הם לפעמים, הם לא פי שתיים ופי שלוש. אני יכול לדבר על רמה שבעירייה ברמת גן, ואני משבח את רמת גן על זה, שיש לה הכנסות בארנונה מפה ועד אמריקה. אז כמי שהחזיקו במשרד הכלכלה, מה עשיתם? רגע, רק שנייה. וראיתי השקעה בבית ספר יסודי, אדוני ראש העיר, תשמע, בית ספר יסודי, בשיפוץ בית ספר, 8 מיליון שקל. אוקיי, זה הבנו. בכספי רשות מקומית, שנייה. בוא תדבר, לא, תדבר איתי, הבנתי. ובמקום אחר, 8,000 שקל. הבנתם שנתן, אבל אתם החזקתם במשרד הכלכלה. סליחה, נפתלי בנט, יושב ראש המפלגה שלך, היה במשרד הכלכלה, שזה משרד בעל אפשרויות רבות, כדי לסייע לרשויות היותר חלשות. בוא תגיד לי מה עשיתם. אז קודם כל עשינו הרבה, אבל לפני שאני מגיע לשאלה שלך, אני חייב לא, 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 תגיע לשאלה שלי, תעשה לי טובה. אוקיי, אני רוצה רק לדבר על הנושא שלשמו התכנסנו. ואני עוד דקה אחת לומר בעניין הזה. אני חושב... תשאל אותך על חד מיניים, חבל לך. כן. אז בוא תענה לי. אני חושב שהתפקיד... שאלי אותו על החינוך ליהדות, כמה השקיעו במשרד. בואו נתרכז בעניין של משרד הכלכלה לרגע. אני חושב שהתפקיד של הממשלה הוא לדאוג לתושבים ולשוויון בין התושבים. מתן הזדמנות שווה. הוא יכול לעשות את זה דרך איחוד רשויות, הוא יכול לעשות את זה דרך חלוקת גבולות אחרת, יכול לדבר על קירת מלאכי ובר טוביה, והוא יכול היה להקים שם מפעלים כמי ש... והוא הקים בדימונה מפעל, וראש העיר בדימונה אומר שמה שנפתלי בנט עשה בדימונה, והוא סגר בערד מפעל שהעסיק 260 אנשים, הוא לא סגר, הוא לא עזר להם, המפעל נסגר. ובא שר האוצר, והודיע להם שהוא לוקח מפעל אוסם מקריית מלאכי. איפה המפעל הזה היום? ומעביר אותו לערד, והוא לא קם בערד. זאת אומרת, זה שר האוצר. אם שר האוצר... אז זה סתם פופוליסטיקה, זה לא חוכמה. אבל רגע, בסופו של יום, מפעל צריך להיות רווחי. אם שר האוצר באמת כשל בתפקידו, ולא העביר את המפעל של אוסם לערד, ראה שר הכלכלה באמת את המצוקה הנוראית של עובדי ערד, ואמר, הווה נביא מפעל אחר, איזה מפעל הביא שר הכלכלה לערד? זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אנחנו נעשה, לכם הייתה ההזדמנות לעשות. מה עשיתם? לנו היו שנה וחצי, שזה זמן מאוד קצר, ומי שחושב ששר כלכלה מקים מפעלים באוקוס פוקוס, אז הוא לא מבין על מה הוא מדבר, ואופיר פינס גם יכול לומר, מה זה להיות שר במשרד ממשלתי, וכמה זמן לוקח להניע מלאך, אבל אני כן יכול לספר לך, שכשכל הבעיה שם התחילה, מנכ״ל המשרד, נפתלי בנט, כולם הגיעו לשם, גם פתרונות תעסוקתיים אחרת, גם הכשרות במקומות אחרים. ומה קורה עכשיו? שלא כולם ילכו לעבוד רק במלונות. מה קורה עכשיו בערד? מה קורה? המצוקה שם נוראית. המצוקה בערד היא נוראית, ודרושה שם התערבות ממשלתית מאוד מאוד משמעותית. אבל אני יכול לספר לך שלפני שבוע הייתי בכנס, בפאנל כזה. ראש עירייה מכהנת. באמצע קדנציה, בורחת מהעיר ועוברת לרשימה של כחלון לכנסת. זה מה שקורה בערד. ומה רע בזה? כשהעירייה במצב על הפנים. אנחנו לא מדברים כרגע אם זה גול נפש או לא, אני מדברת על התושבים, אכפת לי מי עומדת באיזה רשימה היא עוברת. יש לה עוד אחריות, היא רק התחילה, אבל רק השלמה, בדיוק. אני רוצה לחזור, את צודקת, כי הנושא הוא חלוקת... לא, אנחנו, אתם צודקים גם, אני מכנסת את עצמנו חזרה לעניין של איחוד, כן. אוקיי, הנה, אז תכף חבר הכנסת וורצמן נגמור את הרב. בסופו של יום, יש מקומות שזה הפתרון. אני חייב לומר לכם שראיתי רשויות, ובמיוחד רשויות קטנות מאוד, לפעמים של 8,000 נפש ברשות, אין להם זכות קיום,
זה קבוצה קטנה מדי, חייבים לאחד, אבל את שואלת אותי אם הממשלה תעשה את זה מחר בבוקר, זה המון פוליטיקה, זה המון לחצים של קבוצות עובדים, זה המון המון קשיים. את שואלת אותי אם צריך, יש הרבה מאוד מה לעשות, בסופו של יום צריך לדאוג לתושבים. אתם תעשו? ואני רוצה לומר עוד נקודה אחת. הבית היהודי עשה? הבית היהודי הוא רוצה לעשות את זה, הוא לא חלק, הוא איחוד רשויות, זה עניין של כל המפלגות. זה לא ימין ושמאל, וזה לא דאגה רק של הבית היהודי. אני אומר שאני רוצה, אני אבל רוצה... אני לא בהכרח... לא, אני מעוניין מאוד. את שואלת אותי עוד רעיון? אני רוצה שכל תעשה, החיסכון... תגיד שתעשה, אני רוצה שכל החיסכון, שבסופו של יום, בתהליך ארוך, ענווה מייחוד רשויות, יחזור לרשויות עצמן. ואז אתה יכול לשכנע את התושבים ברשויות הללו שזה לטובתם. זה יהיה הרבה יותר קל, כי אחרת זה יהיה מהלך מאוד קשה. השאלה... האם אתם תהיו בעד איחוד רשויות? אפשר רק להעביר לו מיקרופון, אם לא קשה? תודה. קודם כל, צהריים טובים לכולם. אני שמח לראות את כל התופעות. אני חדש בכל התחום הזה של הפוליטיקה. אני בא בכלל מהתחום של המגזר הפרטי, ואחרי המגזר הפרטי הייתי שנתיים מנכ״ל רשות השנייה, שזה גוף ציבורי. גם שם יש איחוד, כמעט היה איחוד רשויות. ומה שיפה, גם בפוליטיקה וגם בתקשורת, שיצא לי קצת לפקח עליה, זה שבפוליטיקה מלמדים אותך, שקודם כל שואלים אותך שאלה, אתה ישר אומר זאת לא השאלה ואתה עונה מה שאתה רוצה. ופעם שנייה אתה לוקח לפחות איזה 3-4 אנשים אחרים שאותם אתה יכול להאשים, תמיד שלך בארסנל, כאילו שאתה אף פעם לא תצטרך לקחת אחריות. והתקשורת יש לה נתח מאוד יפה, שכשהיא יודעת לקחת איזה משפט שנאמר ולסלף אותו ולהוציא אותו לגמרי מקונוטציה. גם אנחנו צריכים משהו להתפרנס. נכון, כל אחד צריך להתפרנס ממשהו. אז בוא ננסה קצת לדבר על העובדות ועל האמת. קודם כל לגבי המשפט שציטטת, כחלון אמר שיכל להיות תוך 10 דקות שר אוצר, כי גם בוז'י וגם ביבי, במיוחד ביבי, הציע לו להצטרף והוא סירב. זאת אומרת, זה בכלל בא בקונוטציה שהוא סירב לעשות את זה. בדרך הוא מקבע את מועמדותו הוודאית למשרד האוצר. הוא לא מקבע שום דבר. לא מקבע? מה את אומר? אני שר אוצר, אני שר אוצר? הוא לא משנה. אתם מקבלים את... שום דבר, ובואו נלך למקום הזה. באופן היפותטי לחלוטין, אתם מקבלים את משרד האוצר, נגיד, אוקיי? מה אתם עושים? בעניין שאנחנו מדברים בו היום, לגבי איחוד רשויות, חלוקת משאבים, מה המפלגה שלך? אני חושב, וזה עלה פה קודם, שאחת הבעיות המרכזיות זה שהיום, ואני מכיר את זה מתנהלות אחרות מול משרד האוצר, האוצר מסתכל רק מנקודת מבט אחת, מהגרוש של האקסל. כמה זה עולה, כמה הוא חוסך, עלות תועלת, עלות תועלת, בכל דבר. עכשיו, כשמגיעים לעיר, אחד הדברים המרכזיים זה לא רק הכסף. זה החינוך, זה הרווחה, זה העתיד של האזרחים. ולפעמים אתה חושב שבאיחוד כזה או אחר, אתה יכול לחסוך מנכ״ל ועירייה ומבנים וכפילויות, אבל מצד שני, אתה תשקיע עכשיו מיליונים בלנסות אחר כך שקם את העיר מחדש בהרבה מאוד מדדים ודברים אחרים. ואני חושב שאחד ההסתכלות השונות שצריכות להגיע לאוצר זה, ויש לי הרבה ערכה לאנשי אגף תקציבים, אבל מצד שני, אנשי אגף תקציבים באים מספקטרום צר מאוד, כלכלי מאוד, של עלות תועלת. ולא בהכרח כשצריכים לבחון את הדברים האלה וצריכים לקבל החלטות בנושאים האלה, אפשר להסתכל רק מהספקטרום הצר הזה. יש ספקטרום אחרים שחייבים לקחת בחשבון, וצריך להביא אנשי מקצוע שמבינים בתחומים האלה של מה ההשלכות החברתיות ומה ההשלכות החינוכיות ומה ההשלכות של תשתיות בכל עיר ועיר, כאשר באים לעשות איחוד כזה ואחר. שלא נסתכל רק מה חסכנו בטווח הקצר מהגרות של השקל, אלא מה המשמעויות הארוכות טווח באיחוד כזה ואחר. וכדי להגיד לך, לבוא ולהגיד לך, זה ישר לתנות, להגיד לך, כן, צריך לעשות יותר איחודים, לא צריך לעשות פחות איחודים. צריך באמת, ואני פה מסכים עם מה שנילי אמרה, שמח, כן, שנילי אמרה מקודם, שצריך ניהול אחר לגמרי של מטרופולוטין. צריך להסתכל על זה מצורה כזאת שבאים ואומרים, אני צריך להסתכל בצורה רחבה, ולראות את כל הספקטרום שאיחוד כזה מביא. מה ההשלכות על החינוך, מה ההשלכות החברתיות, מה הפערים שנמצאים, מה הבעיות של כל רשות ורשות לפני שבאים לאחד, ואז לראות האם יש משותף שבו באמת אפשר לאחד, ושתיים, האם גם כשמאחדים, איך צריך לעשות את האיחוד הזה בצורה נכונה, וזה לא רק נושא של, טוב, תהיה רשות אחת, היא עכשיו תטפל בכל, חסכנו פונקציות, הנה חסכנו עליות, העיר הזו קצת יותר עשירה, העיר הזו קצת פחות עשירה, הם ייתנו להם קצת כסף, ובזה נפתור את כל הבעיות. זה לא עובד ככה, הנושאים הם הרבה הרבה יותר מורכבים, וצריך את אנשי המקצוע, וזה מה שנשתדל להביא לאוצר, כדי לבחון באמת מכל אספקטים. ובאוצר אין אנשי מקצוע שיכולים לעשות את זה? אני חושב שהיום, כשאת מסתכלת על אגף תקציבים, אין להם שום הכשרה להבין, ואני אומר לך זה גם בנושאים אחרים. אני הייתי מנכ״ל צים ישראל, באנו, דיברנו איתם על ספנות, הם לא הבינו בכלל איפה החתם והחתום שלו. אבל תחליף את סדרת הפקידות במשרד אוצר? אני לא חושב שצריך להחליף, אז לא. אני לא חושב שצריך להחליף. אני חושב שלצד זה שצריכים לשבת אנשי אגף תקציבים, חייבים לשבת אנשי המקצוע שמבינים בנושאים העירוניים של חינוך בעיר, של תשתיות בעיר, של רווחה בעיר. אז אתה הולך להעלות את כוח האדם במשרד אוצר? לא, לא, לא. אני רוצה להבין כאילו מה אתה אומר, אז מה צריך לעשות? יועצים? כשבאים, יפה.
או, כאשר רוצים להחליט בנושא כזה, כמו שמנסים להרבה פעמים בנושאים אחרים, אתה מביא אנשי מקצוע לצורך הדיון ולצורך קבלת ההחלטה הזאת. אין-הוק, יועצים, אין-הוק. נכון, אתה לא צריך עכשיו לעבוד את משרד האוצר ולהפוך אותו למשרד על. אוקיי, אני רוצה לפנות אליך, אופיר פז-פינס, כשר פנים לשעבר, שתי שאלות בעצם שגם אני פותחת אותם אליכם. אחד, כאשר בעשר שנים מתחלפים 9 שרי פנים, נדמה לי, תתקן אותי אם אני טועה, שלהזיז דבר, אני לא מדברת על שניים, חצי דבר, זה בלתי אפשרי. והדבר השני, למה לא נעשה דבר שהוא אחר? אנחנו קודם כל נחלק משאבים, ואחר כך אנחנו נחשוב על איחוד רשויות. זאת אומרת, אנחנו לא נעשה או-או. קודם כל, התחלופה של שרים בישראל היא באמת פוגעת מאוד קשה בכושר הביצוע של הממשלה. אתם יודעים, יש פה הרבה חבר'ה תלמידים, אנחנו קוראים לממשלה רשות המבצעת, אז רק לידיעתכם הכללית, הרשות המבצעת היא לא משהו בביצוע, הביצועים שלה לא משהו, זה נשאר השם, לא הרבה יותר מזה, היא הפכה יותר להיות רשות רגולטורית ומתקצבת, ופחות ובירוקרטית בעיקר. ובירוקרטית, נכון? וזו בעיה מאוד מאוד קשה, ובאמת התחלופה של השרים, זה לא רק השרים, השר מביא מנכ״ל, יש לו את העוזרים, זאת אומרת, התחלופה היא בלתי נסבלת והיא פוגעת קשה מאוד, ויש לנו בעיה של יציבות פוליטית, צריך להגיד את האמת. הממשלה הזאת נפלה אחרי פחות משנתיים, 21 חודש. זו בעיה של כל עם ישראל. זה לא רק בעיה של מי שיושב או לא יושב, יש לנו קושי אמיתי שצריך... וזה הלכנו לבחירות, לא? וגם לא עושה רושם אגב ליד שזה כן. הולך להשתנות. אנחנו הלכנו לבחירות על משילות, לא? לא, אבל כן. אחת הבעיות הקשות זה שאנחנו לא חושבים... אני לא רואה שזה הולך להשתנות גם אחרי שיהיו תוצאות לבחירות האלה. לכן יש לנו כאן בעיה אמיתית. עכשיו לגבי איחוד רשויות. אני אמרתי ואני אומר עוד פעם, הבעיה של בת ים כעיר, זה שאין לה מספיק משאבים כדי לייצר את סל השירותים האלמנטרי שתושבי בת ים זקוקים ורואים לו, נקודה, אין לה. כדי שיהיה לה, היא צריכה לקבל הרבה מאוד משאבים חיצוניים מהאוצר או מהמשרד הפנים שלא רוצים לתת. לא רוצים לתת, לא בגלל שזה בת ים, אל תעלבו. לא רוצים לתת כי לא רוצים לתת, לא לבת ים ולא לאף אחד אחר, כמה שפחות. ואז אומרים, רגע, אולי נאחד את זה עם תל אביב. יש גישה היום חדשה באוצר ובממשלה, לא כל כך חדשה, אבל שהולכת ומתגברת. סליחה, יש פה עיר חזקה, תל אביב. במקום שאנחנו ניתן מהתקציב של האוצר, אנחנו נכריח או לא, נגרום לתל אביב לתת מהתקציב שלה. עכשיו, בתל אביב, במקום להגיד, אל תבלבלו את המוח, אין לנו כסף, לא יעילים, אומרים, למה? בואו ניקח גם את בת ים, נהיה יותר גדולים, יותר חזקים, מחר את חולון, את רמת השרון, את הרצליה, ונעשה את מדינת תל אביב. מה שהחלום הרטוב של הרבה מאוד אנשים בתל אביב, צריך להגיד את האמת. עכשיו, יש פה חלום רטוב של חלק מחבר'ה מתל אביב, וחלום גם שלא... אני רוצה לעשות סקר בשולחן ראשר. כמה מתושבי בת ים רוצים לעבור ולהיות חלק מתל אביב, שירימו את היד? לא הרבה. מעט. בוא'נה, שיחקת אותה. חשבתי שיהיה ים של ידיים. כל הכבוד על הפטריוטיות. אז יש פה סיפור לא פשוט. יש פה סיפור לא פשוט. מה? לא, בעילום שם, לא סתם. בקיצור, יש גם פיתוי לתושבי בת ים, הרי אנחנו צריכים לדעת את האמת. לא, עכשיו, לא ניכנס לזה עכשיו. בקיצור, הממשלה רוצה לגלגל את תפוח האדמה הלוהט הזה לרשויות המקומיות החזקות, שהם יממנו את הרשויות המקומיות היותר חלשות, בפחות תקציב מדינה, זה הראש של האוצר. הראש של האוצר אגב קובע גם למשרד הפנים, אל תחשבי שלמשרד הפנים יש ראש משלו, אין לו ראש משלו. משרד הפנים מתיישר עם משרד האוצר כל השנים. אגב, זה לא התחיל היום, זה גם היה בתקופתי. זו המציאות, משרד האוצר הוא משרד דומיננטי, לכן כולם רוצים להיות לכן באוצר. לכן שי ועבד, אמר יאללה, בוא... סבבה. נעברר אותם טיפה. אגב, סבבה. כן. ואני אגב חושב עכשיו, אתם יודעים שאני איש המחנה הציוני, מפלגת עבודה, אבל אני אוהב את כחלון ואוהב את הראש שלו, ויכול להיות שהוא יעשה גם שינוי, לא יודע. אני לא יודע מי יהיה ראש ממשלה, נדמה לי שאני יודע מי יהיה שר האוצר הבא של מדינת ישראל. כן, שאלה זה, להתבלבל. אני רגע, לא, לא, בסדר גמור, לא, אבל אני כאילו רק מחזקת את מה שאמרתי קודם. אני רוצה לתת לפרופסור רזין, בבקשה, להעיר. הנה, יש כאן מיקרופון, בבקשה. טוב, את שאלת איך אפשר לעשות פה משהו כשהשרים מתחלפים כל הזמן. וזו באמת בעיה. אנחנו הרבה פעמים יודעים ושומעים שלשלטון המקומי יש דימוי לא כך טוב, לא כך טוב בתקשורת.
מושחתים, לא יעילים, מנופחים, גם פה בבת ים היו קצת בעיות, אבל עדיין צריך לומר שהרשויות המקומיות, לא כולם, זה מאוד מאוד מגוון, זה משתנה ממקום למקום, מזמן לזמן, מתפקדות לא רע בכלל, ובסך הכל שמסתכלים, ויש לי כבר קצת שערות שיבה, מה שנשאר שערות, בעשרות השנים אנחנו רואים גם את השיפור. איפה שאנחנו רואים את הבעיה ואת השחיקה, זה דווקא במשרדי הממשלה. התחלופה הזאת הבלתי פוסקת של שרים ושל מנכלים, האובדן של מה שנקרא זיכרון ארגוני, אין מה לעשות, אף אחד הוא לא פנומן. אני נהייתי ראש המכון ללימודים עירוניים ואזורים, ואזורים באוניברסיטה העברית, ועכשיו לי 20 שנות היכרות עם הארגון הזה. אנשים נוחתים מלמעלה, לפעמים גם ממנים מנכל שהוא לא יודע מה מתמצא במטריה. שנה ראשונה זה רק הסטאז' להכיר את המערכת, רק אחרי 3 שנים אתה כבר מתפקד באופטימום. אין לך את זה. כל הפיצול הזה, הזכירנו פה קצת בייאוש, מה אמרה פה מרב מיכאלי בצדק רב, בממשלה קואליציונית, אתה לא יכול לעשות הרבה דברים מתואמים, ויש גם ניגודי אינטרסים מובנים. אנחנו כבר יודעים שכך יהיה הממשלה הבאה, הרי הסקרים לא עד כדי כך טועים. היא תהיה, אתה מאוד אופטימי. אז בסך הכל, מבחינת... זה מוביל אותי לאיחוד רשויות. השלטון המקומי זה גם גוף דמוקרטי. אתה לא יכול לתזז כל הזמן את המערכות. מעבר לזה שסך הכל הרשויות המקומיות בישראל הן לא כל כך קטנות. לכן תשאלו אותי על איחוד רשויות. איחוד רשויות לא צריך להיות מדיניות של אף מפלגה. אין לנו בעיית מקרו שדורשת איחוד רשויות בשלטון המקומי בישראל. הוא כן צריך להיות כלי. זאת אומרת, זה דבר שבנסיבות מאוד מסוימות אפשר לשקול את השימוש פה. בעיקר הוזכר המקרה של הרשויות הקטנות הכושלות. המקרה של בת ים, אני לא רוצה, הוא עכשיו על הפרק ואני צריך להיות זהיר ולא להתבטא בו. יש גם פלוסים בייחוד של תל אביב ובת ים. זאת אומרת, תהיה לנו עיר גדולה יותר של 550 אלף נפש היום, יהיה לה יותר כוח פוליטי. בכל אופן, תל אביב היא עיר עשירה. אולי זה מינוס, אבל מבחינת תל אביב זה פלוס, ואולי גם מבחינת בת ים. יש פה גם, בכל אופן זה עיר עשירה, ייתכן שהארנונה פה קצת תרד, בת ים היום חנוכה עם תשלומי ארנונה גבוהים, בגלל שאין לה. ולגבי תל אביב זה גם יוריד מהגב שלה כל מיני לחצים של צדק חלוקתי, אנחנו מתמודדים עכשיו עם בת ים, זה האתגר שלקחנו על עצמנו. אבל יש גם סיכונים גדולים, כמו שאמרתי, עלות הייחוד היא גבוהה, חלק מזה גם אתה צריך, אתה מאחד שני ערים, כל רשות נותנים שירותים ברמה קצת אחרת, כל רשות, גם המשכורות שניתנים לבעלי תפקידים זהים היא אחרת. אבל מה יהיה עם האזרח הקטן? אני רוצה לשאול, האזרח הקטן, תראי, כי אתה יודע, אתה נמצא במין, אני אגיד לך, תענה לך בשתי מילים ואוויר את זה. ממות הנוראית כזאת, איפה אתה? כאזרח קטן. לאזרח הקטן יש פה סיכונים. הסיכון, מה שהבת ימים פוחדים מהם, מעבר לאובדן הזהות ואובדן, ואיך נאמר? ייצוגיות, תקרא לזה. כן, אתה פחות תשלוט במה שקורה סביבך, בת ים חוששת להישאר החצר האחורית של תל אביב, שההשקעות הגדולות ילכו לחלון הראווה של תל אביב. חלון הראווה של תל אביב לא נמצא מדרום ליפו. ולכן יש פה סיכונים לא מבוטלים, אבל זה לא לגמרי שחור ולבן. יש לבת ים גם מה להרוויח. אני מבין שרוב תושבי בת ים מניחים שהרווח לא שווה את ההפסד הפוטנציאלי. אבירם, בבקשה. כן. תכף אנחנו נפתח את זה לשאלות. אני אשתדל לקצר, אבל באמת רן רזין נראים לי להנחתה יוצא מן הכלל, כי אלה בדיוק הדברים שאנחנו דנים בהם כבר כמה חודשים. ברור שחלון הראווה יהיה חוף הים, שהוא נדלן מצוין. לא אמרנו כלום על הנדלן. הרי בת ים גם מעניינת את תל אביב מבחינת נדלן וכו'. העניין הוא כזה, יש לזה פתרון, זה לא בלתי פתיר, יש דגמים בעולם של מטרופולינים, והיום מדברים על הדגם הרב ריכוזי, זאת אומרת, בת ים יכולה לשמור על האופי שלה, על הניהול שלה, על כל היתרונות היחסיים הגדולים, המצוינים של העיר הזאת, שלעולם לא נרצה לוותר עליהם, בתוך מטרופולין מנוהל היטב. זה לא אומר, בדיוק, זה בדיוק, או גם חולון, גם רמת גן, גם גבעתיים, בהחלט מטרופולין, בדיוק. אותו דבר הקריות וחיפה, אותו דבר באר שבע וכן הלאה, וירושלים. מטרופולין זה דגם מצוין בתנאי שהוא מתנהל בצורה חכמה, שהוא מביא בחשבון את החלקים שלו, והוא איבר, והוא גוף רב איברי, שכל איבר יש לו משמעות בתוך הדבר הזה,
וניהול, אבל למה, מה צריך כדי להגיע לזה? בדיוק את הדבר שאת ציינת קודם, מה חסר לנו? אף ממשלה לא תעשה מהלך כזה, כי הוא מהלך לטווח ארוך, הוא מהלך עם אחריות כלפי הציבור, הוא מהלך של תכנון, כשנילי אומרת צריך לנהל אחרת את המדינה. את אומרת כל כך הרבה מילים שהם לא בכלל בז'רגון של מדינת ישראל, תכנון. אבל את אחת שהיא לא בז'רגון. כן, תכנון נגיד, נתחיל מזה. יש לנו תכנון, אחריות. למשל, תכנון. תכנון לטווח ארוך, לא מעם אפס, מעם שתיים, אני לא יודעת מה, מחיר מטרה. תכנון לטווח ארוך של ניהול מטרופוליני, זה הדבר היחיד, והוא גם בעצם... וזה הדבר המסוכן ביותר שהולך להיפגע עכשיו, במחשבה הברוטלית הזאת של נאחד והכל יהיה בסדר. מה שארז אומר, לא דמוקרטיזציה סתם, הדמוקרטיה עצמה בסיכון גדול כאשר באים אליה עם מכות כאלה.